שלום לכבוד הרב. שלום. שלום לצופים בבית. כבוד הרב, רצינו לשאול, מה המיוחד בחוכמת הקבלה משאר החוכמות? אנחנו רואים, יש הרבה חוכמות היום, יש ביולוגיה, פיזיקה, אוטונומיה, הרפואה ב50 שנה האחרונות פרצה דרכים. יש טכנולוגיה, יש לי פה פלאפון, כל העולם בכף היד. למה אני צריך דווקא את חוכמת הקבלה? למה אנחנו צריכים את חוכמת הקבלה, כבוד הרב? השאלה התחילה מצוין, אבל היא הצטמצמה ליחס בין תורת הקבלה לטכנולוגיה. כמובן שהשאלה יכולה להיות הרבה יותר רחבה על היחס או ההבדל בין תורת הקבלה לבין שאר התורות הרוחניות. בתוך כך צריכים להבין באופן מאוד ברור שכל ההתאפסות לחומר זה גם אחת מהאסכולות של צורות המחשבה. באופן כללי, כמובן שיש בכך הרבה פירוט, הכל מתחלק, כל התורות מתחלקות לשניים. מי שדוגל רק בחומר, מה שהחושים שלי תופסים, זה מה שקיים, או מה שאני יכול להוכיח בעזרת החושים שלי, והאסכולה האחרת, שאומרת שהכל הוא אור רוחני. התיקון של כל תורות המזרח, או רוב תורות המזרח, הוא שאנחנו נהפוך חזרה לאור. ובמערב לא מכירים במציאות משהו רוחני, אלא רק בדבר גשמי. כמובן שיש הרבה שעושים את כל הווריאציות האפשריות. בתורת היהדות, שחוכמת הקבלה מייצגת אותה, מלמדים אותנו שהנשמה של האדם היא נבראה כחומר. החומר הזה יכול לבוא בקשר עם האור, רק הקשר צריך להיות קשר מתוקן. התיקון הגדול של האדם הוא ביכולת שלו לתקן את החומר שבו. החומר שבו נקרא רצון. יש בלבול נוסף. אז אולי נסכם את זה קודם. ראשית, תורת היהדות משלבת בין תורות המזרח לבין תורת המערב. היא הקו האמצעי המחבר בין השניים. הוא שכתוב, יבוא הכתוב השלישי ויכריע ביניהם. לא תורות המזרח נכונות, אי אפשר להפוך להיות אור, כי הבורא לא יתבלבל כשהוא ברא את הבריאה, הרי הוא ברא אותה עם תכלית, לא יכול להיות שהיא תיגמר, וגם לא יכול להיות שיש רק חומר, כי זה התחיל מאיזשהו מקום. כמובן שלצורך בית ההוכחות האלה צריך הוכחות יותר ארוכות, אבל צריך להבין שאנחנו נמצאים במצב שצריכים לחבר בין בית הפכים. חיבור בין בית ההפכים זו תורת היהדות. חיבור בין הרצון לקבל לבין האור האלוקי. עוד בלבול גדול יש, הגשמיות, ועל זה צריך לדבר בנפרד, היא רק סימן לרצון שיש באדם. היא לא האדם. הגשמיות תיעלם, ודאי, אבל הרצון לקבל שהוא החומר לא ייעלם לעולם. והקשר, סוג הקשר עם הבורא, יבוא דרך האור. נוכל לקבל את כל האור כאושר מוחלט, אבל בוודאי לא צריך לרדוף רק אחר החומר. זה ממש בהמיות גמורה. אבל גם לרדוף רק אחר האור, זה טיפשות. כמובן שיש לזה איזושהי נקודה מאוד עמוקה לכל אחת מהבחינות האלה. האנשים שאומרים את הדברים האלה, הם אנשים עם הרבה שכל, עם הרבה ידע, עם הרבה עומק, ולכן כדי לסתור אותם צריך לחדור לעומק חוכמת הקבלה כדי להבין את העניין.